דמיינו בוקר אחד שבו אתם קמים, עומדים מול המראה ומרגישים טוב עם מי שאתם. אתם אומרים לא כשצריך, בלי רגשות אשם. מדברים עם הרבה ביטחון, רואים אתכם ומבינים אתכם. לא כי שיניתם מי שאתם, אלא כי חזרתם לעצמכם. החזרתם את הביטחון העצמי שלכם. היום אתם עדיין מרצים, מתקשים להציב גבולות, חיים בתחושת תסכול מעצבנת. אתם לא לבד. המון אנשים מסתובבים עם תחושה כזו. אבל זה לא חייב להישאר ככה. אני, שלומי חכמו, קואוצ'ר בכיר ומנוסה. בקליניקה הפרטית שלי, אני מלווה אנשים בתהליך אישי מעצים ומרגש, אחד על אחד. תהליך דיסקרטי, מדויק, שבונה ביטחון עצמי מבפנים. לומדים להציב גבולות, לדבר באסרטיביות נעימה, וחוזרים לחיים כשמרגישים אסרטיביים בהם, ועם הרבה ביטחון עצמי. זה ליווי מעצים ופוקח עיניים, אבל לאנשים שמוכנים באמת לעשות שינוי אמיתי אחת ולתמיד. אם אתם מרגישים שזה הזמן להפסיק להתנצל ולרצות ולהתחיל לבחור בעצמכם, תשאירו פרטים כאן למטה ונבדוק יחד אם התהליך מתאים לכם.